דני אלון, קצין ראשון בטיסה הזו ביחד עם קברניטל. גאים לקחת חלק במשימה הזאת, להביא את מי שצריך להביא לארץ. סיבה, אומנם בצער, להביא את האנשים האלה, אבל אנחנו שמחים לקחת חלק ותחושת גאווה גדולה מאוד. יש אולי איזשהו חשש בחברה להתקרב לאזורי אימות? לא, אנחנו קודם כל טסים באופן בטוח. המשגרים שלנו דואגים שאנחנו נעבור במרחבים אוויריים שמותר לנו לטוס בהם, ואנחנו רחוקים מכל אזורי סכנה, ככה שלא היינו מסכמים את עצמנו או את האנשים שאנחנו מביאים או את הצוות. תודה רבה. של כמה שעות נחתנו כאן ברומניה. השדה פה עמוס בפליטים שמחכים לטיסה חזור. כל העת מגיעות מכוניות עם פליטים יהודיים או קרובי, אנשים שיש להם קרובי משפחה בישראל שמצטרפים. חלק מהאנשים פצועים, אבל על כולם באמת אפשר לראות תשישות רבה, מעט רעב, דוכני מזון פה שאנשים טובים הקימו, מסייעים להם לצד מענה ראשוני לילדים. אנחנו כבר נצא ונשוחח עם אותם פליטים שבקרוב ימריאו לישראל. סרגי, תושב אוקראינה שבעצם חוזר איתנו היום לישראל, הגיע לפה עם המשפחה שלו. תספר קצת על המסע שעשיתם בדרך לפה. איך הגענו לכאן? זאת הייתה ההזדמנות השנייה שניסינו לצאת. פעם ראשונה היינו בפקק ענק של שתי יממות. הסבזנו זמן ליד לבוב, לגבול של פולין, לא הצלחנו לבוא, חזרנו, חיכינו כמה ימים עד שקצת הסתדר המצב ויצאנו בסוף דרך מולדובה. מה השארתם מאחורה בעצם? בית, הכל נשאר שם? הכל יצאנו שם, אנחנו משפחת של רופאים, אנחנו מסודרים שם באוקראינה, יש לנו בית ויש לנו עבודה וילדים עומדים בבית ספר, אנחנו מסודרים שם, הכל בסדר. היה לפני שבוע, שכל החיים שלנו התהפכו מראש לרגליים. היום קוראים לי מיכאל. אני חי באודסה כבר שנתיים, המשפחה שלי חיה שם 17 שנה. עזבתי את העיר לפני 5 ימים עקב המצב הלא טוב, אבל אנחנו עם אנרגיות טובות ואנחנו מאמינים שיסתדר המצב. המעבר לא היה פשוט של הגבול, חיכיתי בערך כמו 7 שעות פלוס 10 שעות בגבול, מינוס 2 מעלות, לא נעים בכלל. המצב באודסה בינתיים, לא אפשר להגיד שהוא טוב. המצב הוא יציב, אבל הרבה אנשים בורחים על חייהם, הרבה אנשים... הרגשנו את מה? וואלה, בלילה הראשון שמעתי אחלה רקטות מעל הראש שלי, היה הפגזות, וזהו, ואחרי זה עברתי את הגבול למולדובה, התארחתי אצל הרב זלצמן, אתה מכיר את הרב זלצמן ממולדובה? התארחתי אצלו 5 ימים, אני רוצה להגיד תודה לאיחוד והצלה, רוצה להגיד תודה לרב זלצמן ולכל מי שעסק בדבר הטוב הזה. אתם עושים עבודת קודש, אתם אנשים טובים, גם הבחור פה הוא איש טוב, למה הוא מביא לכם אינפורמציה לוהטת לארץ. וזהו, אני מקווה שיהיה טוב, תתפללו עלינו, תתפללו עלינו כבר לא כי יצאנו, תתפללו על אנשים שנשארו שם, ובעזרת השם יהיה לנו טוב. היי. סשה, עולים למטוס? עולים למטוס? לא. אה, לא? לא. כן? לא. עולים למטוס לישראל? יואו, בשעה טובה. סי.